יומא דף ל"ב מתחילים בעזרת השם שלוש שורות מלמעלה במילים תנו רבנן מסופר על רבי יצחק מדרוביץ הוא זכה לשמש בקודש למשך תקופה את מחולל תנועת החסידות רבי ישראל הבעל שם טוב הקדוש זכותו יגן עלינו הוא הגיש כוס תה לאדמו"ר והמתין עד שהאדמו"ר יסיים לשתות את כוס התה בשביל לקחת את הכוס הריקה. הרים הבעל שם טוב את עיניו, שאל את רבי יצחק: אני מבין למה באת להגיש לפניי כוס תה? רצית לזכות לשרת ולשמש תלמידי חכמים. אבל למה אתה ממתין עד שנסיים את הכוס תה בשביל לקחת את הכוס הריקה? ענה לו רבי יצחק, למדתי את זה מהגמרא במסכת יומא. הגמרא כאן מביאה ברייתא, תנו רבנן, בפרשת אחרי מות, תחילת הפרשה, מתואר בצורה מפורטת סדר עבודת כהן הגדול של יום הכיפורים. לקראת סיום העבודה, שכל דבר מתואר לפי הסדר שלו באמת, כמו שהוא היה מתבצע בפועל, לקראת הסוף, הפסוק שמה אומר, ובא אהרון אל אוהל מועד. הוא נכנס לאוהל מועד. אחר כך כתוב שהוא הלך והקריב את אילו ואל העם. את העיל של הכהן הגדול, את העיל של העם, עולתו ועולת העם, שתיהם זה בעצם כובנות עולה. נשאלת השאלה, למה הוא בא? הוא בא אהרון אלו אל אוהל מועד? הוא נכנס, מה הכוונה אוהל מועד? מה, אל ההיכל? הוא הרי נמצא בהיכל. מה הוא צריך להיכנס? הוא הרי עכשיו סיים את העבודות, מה שעובדים ביום הכיפורים. העבודות המיוחדות של יום הכיפורים, הוא עשה אותן בתוך ההיכל, מה הוא צריך להיכנס אל ההיכל? אלא, אינו בא אלא להוציא את הכף ואת המחתה. כשהפסוק אומר, ובא אהרון אל אוהל מועד, זאת לא הכוונה אוהל מועד, ההיכל, זה הכוונה קודש הקודשים. אהרון נכנס לקודש הקודשים, למה? להוציא את הכף ואת המחתה של הקטורת שהוא הכניס לפני כן בשביל להקטיר קטורת בקודש הקודשים מה שהוא מקטיר פעם אחת בשנה ביום הכיפורים הוא הכניס את הכף עם הקטורת, את המחתה עם הגחלים עכשיו הוא בא להוציא אותם בשביל זה הוא נכנס במיוחד לקודש הקודשים זה מה שהתורה אומרת ובא אהרון אלוהל מועד אמר רבי יצחק מדרוביץ, לבעל שם טוב הקדוש אם זה מעלה כל כך גדולה, להוציא כף ריקנית, מחתה של גחלים ריקנית, שבשביל זה הכהן גדול צריך במיוחד להיכנס לקודש הקודשים, ומראה לנו את המעלה הגדולה, שנכון, לתת כוס תה לרב, דבר גדול, אבל גם לקחת את הכוס אחרי שהיא ריקה, זה גם עבודה בפני עצמה. מציינת הגמרא וכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר חוץ מפסוק זה. מי שפותח ספר ויקרא, פרשת אחרי מות, הוא ימצא בתחילת הפרשה את כל סדר עבודות יום הכיפורים לפי הסדר שבאמת זה היה נעשה בפועל. חוץ מהעבודה הזאת שכתוב שהכהן נכנס להוציא את הכף והמחתם מקודש הקודשים, שזה נאמר מיד אחרי סיום העבודות המיוחדות של יום הכיפורים, וזה לא נאמר על הסדר. זה לא המקום של הפסוק הזה בסיום העבודה המיוחדת של יום הכיפורים. מכיוון שבפועל קודם עשו את העבודה שכתובה אחר כך. הכהן גדול קודם הקריב את העיל שלו ואת העיל של העם. ורק לאחר מכן הוא הוציא את הכף והמחתה מקודש הקודשים. למרות שבפסוקים זה כתוב הפוך, בפסוקים זה כתוב שהוא קודם הוציא את הכף והמחתה ואחרי זה הקריב את העיל שלו ושל העם. שואלת הגמרא, מה היא תמה? מה באמת הסיבה אם כן שבפועל אנחנו לא עושים את העבודה הזאת כמו הסדר שהיא כתובה בתורה? למה הכהן גדול לא מוציא את הכף והמחתה מיד אחרי סיום העבודה המיוחדת של יום הכיפורים לפני הקרבת העיל שלו והעיל של העם? של קורבנות עולם. תרצת הגמרא אמר רב חיסדא, גמירי, חכמים למדו הלכה למשה מסיני. ביום הכיפורים הכהן גדול צריך לטבול חמש טבילות. וכן הוא צריך ליטול ולרחוץ את ידיו ורגליו עשרה פעמים, עשרה קידושין, טובל כהן גדול ומקדש בו ביום של יום הכיפורים. וכל פעם כשהוא טובל כל פעם מבין החמש פעמים, הוא טובל בגלל שהוא בא להחליף מבגדי לבן, לבן לבגדי זהב, או מבגדי זהב לבגדי לבן. הרי ביום הכיפורים הכהן גדול היה חלק מהעבודות, עושה בארבעה בגדים בגדי, לבנים, בגדי לבן. בשונה מכל השנה שהכהן גדול היה לבוש בשמונה בגדים, שחלקם היו גם מזהב, לכן זה נקרא בגדי זהב. כל פעם כשהכהן גדול היה מחליף, את בגדיו, הוא היה טובל. לכן זה היה חמש טבילות. במילים אחרות, חמש פעמים הכהן גדול צריך להחליף בגדים. הכלל הוא שאת העבודות הרגילות של כל יום, של כל השנה, הכהן גדול היה עושה את העבודות האלה בבגדים רגילים, בבגדי זהב. את העבודות המיוחדות של יום הכיפורים, הוא היה עושה בבגדי לבן. עכשיו, אם העבודה בפועל תתבצע כמו הסדר שהיא כתובה בתורה, אם כן יוצא, שעושים את כל הסדר של העבודות של יום הכיפורים ברצף אחד גדול, אז מספיק רק פעם אחת שהכהן גדול יהיה לבוש בבגדי לבן, ואז הוא יעשה את כל העבודות של יום הכיפורים. יוצא אם כן, שהוא יצטרך לטבול פעם אחת כשהוא בא ללבוש בגדי זהב, לעשות את העבודות היומיומיות של הבוקר. תמיד של שחר, קטורת. אחר כך הוא יטבול פעם שנייה בשביל ללבוש את הבגדי לבן לעשות את כל העבודות של יום הכיפורים. אחר כך הוא יטבול פעם שלישית בשב... בשביל ללבוש בגדי זהב ולעשות את שאר העבודות שנשארו. איפה יש פה חמש טבילות? כדי שיהיו חמש טבילות, הוציאו את העבודה הזאת של הוצאת הכף והמחתה מקודש הקודשים. מסדר העבודות של יום הכיפורים, כפי שהם כתובים בתורה, ולפני הוצאת הכף והמחתה, הכהן גדול קודם כל הולך להחליף את בגדיו לבגדי זהב כדי להקריב את העיל שלו והעיל של העם לקורבן עולה, ואת זה הוא יעשה בבגדי זהב. אחר כך שוב פעם הוא ילבש בגדי לבן בשביל להוציא את הכף והמחתה, במיוחד ילבש בגדי לבן בשביל זה. אחר כך ילבש שוב פעם בגדי זהב בשביל להמשיך את שאר העבודות של שהיו עושים כל יום בערב, תמיד שבין בין הארבעיים, קטורת וכדומה. זה מה שמבארת הגמרא. היא כסדרן אם העבודות של כהן גדול בים הכיפורים היו כמו ה... איך שהם כתובים בתורה, לא משכחת להוא שלוש טבילות, לא יותר, לא חמש, ומכיוון שהיה רק שלוש טבילות, אז יש רק בשישה קידושין, כי בכל טבילה יש שני קידושין, שני פעמים שהוא רוחץ את ידיו ואת רגליו. כדי שיהיה חמש טבילות, סידרו את הוצאת הכף והמח... והמחתה אחרי הקרבת העיל, שתי העילים, שנעשים בבגדי זהב, ושאחרי זה כשיבואו להוציא את הכף והמחתה בשום פעם נוספת בגדי לבן, וזה ייצר לנו חמש טבילות. למה? טבילה ראשונה בשביל לבוש בגדי זהב. ולעשות את העבודות של הבוקר, של כל יום, קורבן תמיד, קטורת. אחרי זה, טבילה שנייה, בשביל להחליף לבגדי לבן, לעשות את כל העבודות של יום הכיפורים כמעט. אחרי זה, טבילה שלישית, ללבוש שוב פעם בגדי זהב, כדי להקריב את העיל של הכהן גדול והעיל של העם, לקורבנות עולה. אחר כך, טבילה רביעית, בשביל ללבוש בגדי לבן, להוציא את הכף והמחתם מקודש הקודשים. אחר כך, טבילה חמישית, בשביל ללבוש בגדי זהב, להשלים את העבודות של כל יום, מה שעושים בערב, כמו תמיד של בן ארבעים, ופעם שנייה קטורת, וכדומה. אז אם כן, זו הסיבה שהחכמים תיקנו שאת הוצאת הכף והמחתה יעשו מאוחר יותר ממה שזה כתוב בפרשה, כדי לסדר לנו שיהיה חמש טבילות. ועשר פעמים קידוש ידיים ורגליים. שואלת הגמרא, מביאה הגמרא ברייתא ששואלת, טניה, אמר רבי יהודה, מניין אנחנו לומדים שצריך לטבול כל פעם כשמחליפים בגדים, כשהכוהן גדול מחליף בגדים? חמש טבילות. וכן, מניין אנחנו לומדים שצריך כל פעם לקדש ידיים ורגליים, לרחוץ ידיים ורגליים? ועשרה קידושין שטובל כהן גדול ומקדש בו ביום. עכשיו, השאלה כאן היא לא, מאיפה יודעים שצריך חמש טבילות? מאיפה יודעים שצריך עשרה קידושין? זה ההלכה למשה מסיני, זה שצריך חמש טבילות ועשרה קידושין, כמו שאמרנו קודם. השאלה היא כאן, מניין לנו בכלל שצריך לטבול כל פעם כשמחליפים בגדים? מניין לנו בכלל שכל פעם כשטובלים צריך פעמיים לקדש ידיים ורגליים, לרחוץ ידיים ורגליים? אז הגמרא מביאה כאן שתי דעות, הברייתא. דעה אחת זה דעתו של רבי יהודה, ודעה שנייה זה דעתו של רבי. עכשיו, לפני שנגיד את דעתו של רבי יהודה, כדי שהדברים יהיו בצורה יותר מסודרת, כמו איך, איך שזה במסקנה של הגמרא, נגיד קודם את הלימוד של רבי, מה שאנחנו נראה בברייתא הבאה. רבי לומד מאיפה אנחנו יודעים. שצריך לטבול לפני שלובשים, לפני שהכהן גדול לובש בגדי לבן ביום הכיפורים, הדרשה הזאת של רבי דורש אותה גם רבי יהודה, זו המסקנה של הגמרא. אז לכן נגיד קודם כל את הדרשה הזאת שהיא מוסכמת על כל הדעות, אין עליה שום ויכוח. מניין לנו שכשמחליפים מבגדי זהב לבגדי לבן, צריך לטבול. מניין לנו? הפסוק אומר, לגבי כשהכהן גדול לובש בגדי לבן, שהם בעצם... מורכבים מארבעה בגדים. אומר הפסוק, כתונת בד קודש ילבש. זה הבגד הראשון. ומכנסי בד יהיו על בשרו. זה הבגד השני. ובאבנת בד יחגור. זה הבגד השלישי. ובמצנפת בד יצנוף. זה הבגד הרביעי. מפתירה התורה וכותבת בגדי קודש אם. והיא מציינת שבשביל ללבוש את ארבעה בגדי לבן האלה ביום הכיפורים ורחץ במים את בשרו ורק אחרי זה לבי שם. ככה אומרת התורה מפורש. אז התורה בעצם בצורה ברורה כותבת שכשהכהן גדול בא ללבוש ביום הכיפורים בגדי לבן הוא צריך לטבול, ועל זה אין ויכוח. מניין יודעים שכשבא הכהן גדול ללבוש בגדי לבן הוא צריך לטבול זה פסוק מפורש. עכשיו, מניין לנו גם שכשהכהן גדול בא ללבוש בגדי זהב, כשהוא מחליף מבגדי לבן, לבן לבגדי זהב, מניין לנו שגם אז הוא צריך לטבול, אז כאן מביא רבי יהודה את הדרשה שלו. טניה, אמר רבי יהודה, כמו שאמרנו קודם, מניין לחמש טבילות ועשרה קידושין שטובל כהן גדול ומקדש בו ביום, הוא מביא עכשיו לימוד, שהוא בעצם תוספת, אחרי שאנחנו כבר יודעים שיש פסוק מפורש שאומר, שכשבאים ללבוש בגדי לבן ביום הכיפורים צריך לטבול לפני כן. מנין לנו שגם לפני שבאים ללבוש בגדי זהב צריך גם לטבול לפני כן. תלמוד לומר, ובא אהרון אל אוהל מועד. יש כאן שתי פסוקים, שני פסוקים. בפר... בפר... בפרשת אחרי מות ובספר ויקרא פרק ט"ז יש פסוק כ"ג ופסוק כ"ד. ופסוק כ"ג כתוב ככה. בא אהרון אל אוהל מועד, הוא פשט את בגדי הבד, שזה הכוונה בגדי לבן, שהם עשויים מבד, הכוונה מפשטים, אשר לבש, ובבואו אל הקודש וניחם שם, אחרי זה מתחיל פסוק הבא, פסוק כ"ד, ורחץ את בשרו במים במקום קדוש, ולבש את בגדיו, ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם. מה אתה רואה מכאן? מה זה בגדיו? כתוב ולבש את בגדיו. מה זה לבש את בגדיו? מה הבגדים המיוחדים של כהן גדול? לא הבגדי לבן. בגדי לבן, כהן עדויות, גם לובש. הבגדים המיוחדים של הכהן הגדול זה שמונה בגדים שמתווספים עליהם גם בגדי זהב. אומרת התורה לפני שהוא לבש את בגדיו ורחץ בשרו במים ורק אחרי זה לבש את בגדיו. רואים מכאן? שביום הכיפורים, לפני שהכהן גדול לובש את בגדי זהב, הוא צריך לטבול. לפי דעתו של רבי יהודה, מה שכתוב כאן, ורחץ בשרו במים, הכוונה שהוא טובל. תכף נראה שלפי דעתו של רבי, הכוונה ממש נטילת ידיים, רחיצת ידיים. אבל לפי דעתו של רבי יהודה, טובל. רואה מפה, ורחץ בשרו במים במקום קדוש, ואחרי זה לבש מה? את בגדיו, את השמונה הבגדים המיוחדים של הכהן גדול. אה למדת? מפה, שכל המשנה מעבודה לעבודה טעון טבילה. כשהכהן גדול משנה מעבודה שצריך לעשות בבגדי לבן לעבודה שצריך לעשות אותה בבגדי זהב, הוא צריך לטבול. אמר רבי, כאן אנחנו רואים את הלימוד שהבאנו לפני דבריו של רבי יהודה, שהדברים האלה מוסכמים גם על רבי יהודה וגם על רבי. הברייתא כאן מביאה את המקור לטבילה לפני לבישת בגדי לבן. מניין לחמש טבילות ועשרה קידושין שטובל כהן גדול ומקדש בו ביום ובעצם הבריתה מתכוונת להוכיח ולהביא מקור שלפני שהולכים ולובשים, לפני שהכהן גדול לובש בגדי לבן הוא צריך לטבול. שנאמר, כתונת בד קודש ילבש, כמו שאמרנו קודם, זה בגד לבן אחד. ומכנסי בד יהיו על בשרו, זה בגד שני. ובאבנת בד יחגור, בגד שלישי, ובמצנפת בד, במגבת, יצנוף. בגדי קודש הם, מסיים את התורה וחותמת, ורחץ במים את בשרו, ורק אחרי זה לבי שם. אז כמו שאמרנו, רואים מכאן, שלפני שלובשים בגדי לבן, צריך לטבול. הלמדת שכל כהן המשנה מהעבודה שעושים אותה בבגדי זהב לעבודה שעושים אותה בבגדי לבן, טעון טבילה. כאן הברייתא מוסיפה, והגמרא בהמשך תבהר מה הברייתא מתכוונת להוסיף. ואומר בגדי קודש הם, מה זה בא ללמד? הוקשו כל הבגדים כולם זה לזה. התוספת הזאת זה רק לפי דבריו של רבי. הגמרא תבהר בהמשך שכאן יש לנו בעצם, לפי דבריו של רבי יהודה, שלמות. גם מקור שצריך לטבול לפני לבישת בגדי זהב. וגם לפני לבישת בגדי לבן, זה לפי דעתו של רבי יהודה. אבל לעומת זאת, לפי דעתו של רבי, יש כאן מקור רק שצריך לטבול לפני לבישת בגדי לבן. אז אם כן, מנין לנו שצריך לטבול גם לפני לבישת בגדי זהב? הוא הרי לא לומד את הפסוק שלמד של רבי יהודה. כי מהפסוק שלמד של רבי יהודה, שהפסוק אומר, ופשט את בגדי הבד, ורחץ בשרו במים במקום קדוש, ולבש את בגדיו, שרואים פה שצריך לרחוץ לפני שלובשים את בגדי הכהונה, לפי דעתו של רבי זה לא הכוונה טבילה, הרחיצה כאן הכוונה לטעול ידיים ורגליים. אז אם כן, הוא את הלימוד הזה לא לומד. אז מאיפה ידע רבי שלפני לבישת בגדי זהב צריך לטבול? ממה שהתורה מסיימת וכותבת בגדי... קודש אם, יש עיקש בלבישת בגדי לבן ללבישת בגדי זהב. כמו שלפני לבישת בגדי לבן צריך לטבול, ככה גם לפני לבישת בגדי זהב צריך לטבול. מה שחסר לנו עדיין זה מאיפה ילמד רבי יהודה, שצריך גם כן ליטול ידיים ורגליים, פעמיים על כל טבילה. מברת הברייתא וחמש עבודות הן. שמשנה מעבודה לעבודה, ולכן הוא צריך לטבול בין עבודה לעבודה, בעצם יש חמש פעמים שהכהן גדול מחליף את הבגדים שלו. פעם ראשונה הוא מחליף את הבגדים של חול שהוא היה לבוש בהם בלילה, לובש בגדי זהב, לפני כן הוא צריך לטבול. בשביל הקרבת קורבן תמיד של שחר, שאת העבודה הזאת הוא עושה כשהוא לבוש בבגדי זהב. פעם שנייה שהוא טובל, זה כדי לעשות את עבודת היום של יום הכיפורים, שהעבודה הזאת נעשית בבגדי לבן. פעם שלישית שהוא טובל, זה כשהוא מחליף שוב פעם לבגדי זהב, כדי להקריב את אילו, העיל שהוא מקריב בשביל עצמו, מה שהוא מקריב במיוחד ביום הכיפורים, אילו של אהרון זה נקרא, ואיל העם. שזה אחד מקורבנות המוספים שמקריבים, כמו בכל חג, ביום הכיפורים גם כן יש מוסף, זה עיל לעולה. את העבודות האלה הוא עושה בבגדי זהב. אחרי זה, פעם רביעית, הוא לבש שוב פעם בגדי לבן כדי להוציא את הכף והמחתה מקודש הקודשים. את העבודה הזאת הוא עושה כשהוא לבוש בבגדי לבן. טבילה חמישית הוא טובל כדי שוב פעם להחליף וללבוש בגדי זהב, להשלים את שאר העבודות. הקרבת תמיד של בין הארבעים וכדומה, יש עוד עבודות שעושים בין הארבעים, שאת כל העבודות האלה הוא עושה בבגדי זהב. מבאר את הברייתא, דבר שכבר אמרנו גם קודם בעל פה, שלפי דעתו של רבי, ומנין שכל טבילה וטבילה צריכה שני קידושין, נוטלים פעמיים את הידיים והרגליים. <אח> הכהן גדול, תלמוד לומר, מביא פה את הפסוק, הפסוק המקורי, של רבי יהודה, שמהפסוק הזה רבי יהודה למד את הדין של טבילה לפני שלובשים בגדי זהב. הפסוק אומר, הוא פשט את בגדי הבד, שלבש בבוא אל הקודש וניחם שם. זה פסוק כ"ג, אחרי זה פסוק הבא כתוב ורחץ את בשרו במים במקום קדוש ולבש את בגדיו. זאת אומרת, בעצם כתוב כאן רחץ את בשרו במים. לפי דעתו של רבי יהודה למדנו שזה טבילה לפני לבישת בגדי זהב. אבל לעומת זאת, דעתו של רבי שהפסוק הזה שאומר ורחץ הכוונה רחיצת ידיים ורגליים. אז הפסוק אומר, הוא פשט ורחץ ולפני לבש כתוב ורחץ. זאת אומרת המילה ורחץ כתובה באמצע. לפני כן כתוב הוא פשט את בגדיו ואחר כך כתוב ולבש את בגדיו זאת אומרת הרחיצה היא גם בשביל פשיטת הבגדים הקודמים וגם בשביל לבישת הבגדים הבאים אז אם כן לומדים מפה רחיצה גם על, הפש... על זה שהוא פושט את הבגדים הקודמים וגם על זה שהוא לובש ורחיצה נוספת על זה שהוא לובש את הבגדים החדשים אז אם כן לפי דעתו של רבי הפסוק הזה של פשט ורחץ ולבש, אני אומר כמובן את השלוש מילים מתוך כל הפסוק, מתוך שני הפסוקים, מלמד לא על טבילה לפני לבישת בגדי זהב, כמו שלמד רבי יהודה, אלא על רחיצת ידיים ורגליים, פעם אחת על זה שהוא פושט בגדים, ופעם אחת על זה שהוא לובש את הבגדים הבאים. אז אם כן, בעצם, רבי פותח כאן עולם חדש. שעליו רבי יהודה לא דיבר, עניין הרחיצת ידיים ורגליים פעמיים, על כל טבילה. אז <סיע> רבי יהודה, בעצם הסברנו מה המקורות שלו לעניין, לו... ש... ש... שצריכים לטבול לפני לבישת בגדים אחד אחרים. לפני לבישת בגדי לבן, הסיבר... המקור לזה שצריך לטבול, זה שכתוב שם, קטונת בת קודש ילבש וכולי וכולי. ורחץ במים בסרו ורק אחר כך הוא לבי שם לבגדי לבן. אחר כך לבגדי זהב אמרנו, מזה שכתוב הוא פשט ורחץ ולבש, שני הפסוקים האלה שהזכרנו בברייתא הקודמת. שאגב מהפסוקים האלה רבי דווקא לומד את העניין של נטילת ידיים ורגליים. אבל, וכן לפי דעתו של רבי כבר למדנו גם כן שצריך לטבול לפני לבישת בגדי לבן. ואמרנו שבהמשך הגמרא תגיד שזה שצריך לטבול לפני לבישת בגדי זהב הוא לומד מה... פסוק שכתוב בגדי קודש אם שיש הקש בין uh, לבישת בגדי לבן שכמו שלפני כן צריך לטבול כך גם לפני בגדי זהב צריך לטבול והוא מהפסוק של uh, ופשט ורחץ ולבש שאני אומר אותו בקיצור בשלוש מילים את שני הפסוקים uh, מזה הוא לומד את העניין של נטילת ידיים פעמיים פעם אחת על הפשיטה ופעם אחת על הלבישה אבל מאיפה ילמד רבי יהודה את הרחיצת ידיים ורגליים הוא לומד את זה מהלימוד של רבי אלעזר ברבי שמעון שהוא אומר, מקל וחומר, הרי כל בוקר אומרת התורה, אומרת התורה, ועשית כיאור נחושת וחנו נחושת, למה היה את הכיאור בין המזבח לבין האולם בבית מקדש, ורחצו ידיהם ורגליהם בבואם אל מועד או בגישתם למזבח, אומרת התורה כל בוקר, או כל תחילת עבודה, בבית מקדש חייבים לפני כן לרחוץ ידיים ורגליים. עכשיו, לטבול, לפי דעת רוב החכמים, חוץ מבן מבנזומה, מה שלמדנו בדפים הקודמים, לפי רוב הדעות אין חיוב מהתורה למי שנכנס לבית המקדש, או אפילו לכהן שבא לעבוד בבית המקדש, אם הוא, אם הוא ידע בוודאות שהוא טהור, הוא לא חייב לטבול לפני שהוא נכנס לבית המקדש. הוא צריך לטבול רק מדרבנן. אבל לרחוץ ידיו ורגליו הוא חייב מהתורה. אז אם כן לומד, לומד רבי אלעזר ברבי שמעון, קל וחומר, וכן גם לומד רבי יהודה, כמו שהגמרא תכף תגיד. קל וחומר. ומה במקום שכל כהן נכנס לעבוד בבית המקדש, לעבוד, אינו טעון טבילה מהתורה. בכל זאת, טעון קידוש ידיים ורגליים מהתורה. אז מקום שטעון טבילה. כהן גדול ביום הכיפורים שהבאנו עכשיו שני פסוקים מפורשים שהוא חייב לטבול לפני שהוא לובש בגדי לבן, לפני שהוא לובש בגדי זהב, אינו עוד דין שטעון קידוש ידיים ורגליים? שואלת הגמרא, אבל בסדר, למדנו פעם אחת רחיצת ידיים ורגליים. אז אם מה להלן, אולי כמו שלמדנו לעניין הרחיצה מהכיור שרוחצים לפני העבודה כל יום, קידוש אחד, פעם אחת רוחצים ידיים ורגליים, לא צריך פעמיים. אז אף כאן אולי נלמד ביום הכיפורים שמספיק קידוש אחד, לא צריך לקדש ידיים ורגליים פעמיים. תלמוד לומר, לא יש עיקש. הפסוק אומר, ובא אהרון אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד אשר לבש. <laughs> ברור שהוא לבש. אם הוא פשט את בגדי הבד, איך הבגדי הבד נמצאים עליו שהוא יכול לפשוט אותם? ברור שהוא לבש אותם לפני כן. למה התורה צריכה לכתוב את שתי המילים האלה, אשר לבש? מה תלמוד לומר אומר אשר לבש? כלום אדם פושט אלא מה שלבש. ברור שזה מה שהוא לבש. מה התורה צריכה לכתוב את זה? אלא, המילים האלה באים בשביל הקש. כי כתוב כאן, הוא פשט. היה חשוב לתורה לכתוב כאן גם את הלבישה, אשר לבש, כדי שיהיה פה הקש בין הפשיטת בגדים קודמים ללבישת הבגדים החדשים. להקיש פשיטה ללבישה מה לבישה? טעון קידוש, כי למדנו את זה בקל וחומר, מזה שכל פעם לפני העבודה, כל יום צריך לרחוץ ידיים ורגליים, אז כל שכן ביום הכיפורים, שצריך לצבול, כל שכן צריך לרחוץ פעם אחת, אז כמו שכשהוא לובש בגדי כהונה מסוג אחר, או, או לבן, או זהב, הוא צריך לרחוץ ידיים ורגליים, ככה גם אף פשיטה כשהוא פושט את הבגדים הקודמים, טעון קידוש ידיים ורגליים. עד לכאן זה הברייתא. ועכשיו הגמרא מסדרת את דברי הברייתא, ובעצם צריך להתאים שיהיה מקור גם לפי דעתו של רבי יהודה וגם לפי דעתו של רבי, גם לעניין זה שצריך לטבול חמש פעמים, וגם לעניין זה שצריך לקדש ידיים ורגליים עשר פעמים. <אז> זה שחמש פעמים ועשר פעמים, חמש פעמים טובלים ועשר פעמים מקדשים ידיים ורגליים, זה ההלכה למשה מסיני. אבל אנחנו צריכים ללמוד מקור לזה שכל פעם כש... הכהן מחליף מבגדי זהב לבגדי לבן ולהפך הוא צריך לטבול ומקור לזה שכל פעם שהוא טובל הוא צריך פעמיים לקדש ידיים ורגליים. אז הגמרא מסדרת מאיפה ילמד את זה רבי יהודה ומאיפה ילמד את זה רבי. אז קודם כל הגמרא פותחת את תחילת דברי הברייתא הראשונה. אמר רבי יהודה, מי אנחנו למדים לחמש טבילות ועשרה קידושין שטובל כהן גדול ומקדש בו ביום? במילים אחרות, מאיפה אנחנו לומדים שצריך לטבול לפני שהכהן גדול לובש בגדי זהב? תלמוד לומר, ובא אהרון אל מועד, ורחץ בשרו, ורחץ את בשרו במים, במקום קדוש. האמת, שכתוב שם לפני כן, כתוב שם ככה, הוא ובא אהרון אל מועד, הוא פשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש והניחם שם, ואז כתוב, ורחץ את בשרו במים במקום קדוש, ומה כתוב מיד אחר כך? ולבש את בגדיו, אז בעצם כאן צריך להוסיף את המילים האלה גם כן. לומדים מפה, הלמדת שכל המשנה, כל כהן גדול המשנה מהעבודה שעושים אותה בבגדי לבן, לעבודה שעושים אותה בבגדי זהב, טעון טבילה, כי הפסוק אומר מפורש, ורחץ את בשרו במים, ואחרי זה ולבש את בגדיו. רואים מפה שלפני לבישת הבגדים המיוחדים של הכהן גדול, שזה שמונה בגדי זהב, הוא צריך לפני כן לטבול. שואלת הגמרא, אשכיחן, מצאנו באמת מקור. שכשהכהן גדול מחליף מבגדי לבן והוא בא ללבוש בגדי זהב, שהוא צריך באמת לטבול. כי הפסוק הזה מדבר ורחץ כדי ללבוש את בגדיו של הכהן גדול, שזה שמונה בגדים, בגדי זהב. אבל מנין לנו שכשהכהן גדול מחליף מבגדי זהב והוא בא ללבוש לבגדי לבן, מנין שגם אז הוא צריך לטבול? במסקנה התשובה של הגמרא זה מה שכבר אמרנו קודם, שלומדים מהפסוק שכתוב שלפני לבישת בגדי לבן צריך לטבול, כמו שלמד רבי. אבל לפני כן הגמרא מנסה לומר שרבי יהודה למד את זה מקל וחומר. תנא דבר רבי ישמעאל, קל וחומר. אם לפני שהכהן גדול לובש בגדי זהב הוא צריך לטבול, כל שכן לפני שהוא לובש בגדי לבן. כי הרי מה בגדי זהב, ש... כשכהן גדול לבוש בגדי זהב הוא לא יכול להיכנס לקודש הקודשים. אין כהן נכנס בהם לפני ולפנים. בכל זאת, הוא טובל לפני שהוא לובש בגדי זהב, טעון טבילה. אז בגדי לבן, שלכאורה הם קדושים יותר, שהוא נכנס בהם לפני ולפנים לקודש הקודשים, אינו דין שלפני שהוא לובש בגדים כאלה קדושים, שטעון טבילה? אומרת הגמרא, קל וחומר הזה לא נכון. איכא למפרח, אפשר לדחות אותו. אתה אומר שבגדי זהב פחות קדושים מבגדי לבן? מה פתאום? מה לבגדי זהב שהם הרבה יותר חמורים מבגדי לבן? שכן כפרתם מרובה, כל השנה מקריבים קורבנות ועושים עבודה עם בגדי זהב. לעומת זאת בגדי לבן עושים איתם עבודה רק פעם אחת בשנה? אז אולי בגלל שבגדי זהב הם כל כך קדושים צריך לטבול לפני שלובשים אותם, אבל אולי בגדי לבן לא צריך לטבול. אלא מתרץ את הגמר מה שאמרנו קודם. מסקנה של הגמרה, שלעניין טבילה לפני לבישת בגדי לבן, אין ויכוח בין רבי יהודה לבין רבי, שניהם לומדים את זה מאותו מקור, נפקא למי רבי, שהפסוק אומר לפני לבישת בגדי לבן, ורחת במים אל בשרו, ורק אחרי זה לבי שם. למדנו ברייתא נוספת, יש אומרים שזה בעצם המשך של הברייתא הראשונה. אמר רבי, עכשיו הוא בא להביא את המקור שלו, מניין לחמש טבילות ועשרה קידושין, של קידוש ידיים ורגליים? שטובל כהן גדול ומקדש את ידיו ואת רגליו בו ביום של יום הכיפורים. והוא מביא את הפסוק שעליו אין ויכוח. כולם מסכימים שמהפסוק הזה לומדים שלפני לבישת בגדי לבן צריך לטבול ביום הכיפורים. תלמוד לומר קטונת בד קודש ילבש וכולי מביאים את כל הארבעה בגדי לבן ואז כתוב ורחץ במים וכתוב ולבשם. אה למדת שכל המשנה מהעבודה של בגדי זהב לעבודה של בגדי לבן טעון טבילה. שואל את הגמרא נכון, באמת רואים מפה מקור אשכחן, מצאנו מפה מקור לזה שצריך לטבול כשהכהן גדול מחליף מבגדי זהב לבגדי לבן. אבל מניין אנחנו למדים שכשהכהן גדול מחליף מבגדי לבן לבגדי זהב, מניין שגם אז צריך לטבול. אז המסקנה, כמו שכבר אמרנו, שלומדים את זה מההמשך של הפסוק, בגדי קודש הם. יש היקש בין לבישת בגדי לבן ללבישת בגדי זהב. כמו שכשהכהן גדול בא לבוש בגדי לבן, הוא צריך לפני כן לטבול, ככה גם לפני שלא יש בגדי זהב, הוא צריך לפני כן לטבול. אבל הגמר בהתחלה מנסה גם פה לעשות קל וחומר. תרנא דבר רבי ישמעאל, קל וחומר. ומה בגדי לבן שהם קלים יותר? למה הם יותר קלים מבגדי זהב? שכן אין כפרתן מרובה. כמה קורבנות כבר, כמה עבודות כבר עושים עם בגדי לבן? רק ביום הכיפורים עושים בבגדי לבן. הם מחפרים רק על תומת מקדש. זאת אומרת, קורבנות, לא על כל כך הרבה עבירות. ובכל זאת, לפני שאתה לובש את הבגדים האלה, הם טעונים טבילה, הכהן גדול צריך לפי כן לטבול, לפני שהוא לובש. אז בגדי זהב, לפני שהוא בא ללבוש את השמונה בגדים, שכפרתן מרובה, עם, עם הבגדים האלה, הוא הולך להביא כפרה על כל סוגי העבירות, ועם הבגדים האלה, הוא מכפר כל השנה. אין עוד דין שטעונים טבילה, שלפני שהוא לובש את הבגדי זהב הוא צריך לטבול? אז אם כן, מנסים להביא את זה מקל וחומר. דוחה הגמרא גם את הקל וחומר הזה באותה צורה. איקה למפרח, אפשר לדחות את הקל וחומר. מה לבגדי לבן? אתה יודע למה צריך לטבול לפני שלובשים בגדי לבן? שכן, לא יודע, כפרה מרובה, לא מרובה. לקודש קודשים מבגדי זהב אתה לא נכנס. בשביל להיכנס למקום הקדוש ביותר בעולם צריך את הבגדים, כנראה הקדושים ביותר. אז מפה כנראה אנחנו לומדים שבגדי לבן קדושים יותר מבגדי זהב, אז אם מבגדי זהב, לפני בגדי זהב צריך לטבול, כל שכן לפני בגדי לבן צריך לטבול. מה לבגדי לבן שכן נכנס בהם לפני ולפנים? אז לכן דחינו את הקל וחומר, ומביאה גמרת המקור, שהוא באמת המסקנה, היינו די קטן היווי אומר, זה מה שרבי למד בברייתא, והוא כותב, בגדי קודש אם ורחץ את בשרו במים ולבשם, מהפסוק הזה לומדים שיש היקש בין... הבגדים של, של יום הכיפורים בין בגדי זהב לבגדי לבן, כמו שלפני בגדי לבן צריך לטבול, ככה גם לפני בגדי זהב צריך לטבול, כי המילים בבגדי קודש הם מיותרות. בברייתא למדנו, בהמשך הברייתא, וחמש עבודות הן. חמש פעמים הכוהן גדול מחליף בגדים מבגדי זהב לבגדי לבן ולהפך. הבגדים, פעם ראשונה שהוא לובש זה בגדי זהב, בשביל לעשות את העבודות הרגילות שעושים בית מקדש כל יום. שזה כולל תמיד של שחר ועוד כמה עבודות. זה הוא עושה בבגדי זהב. אחרי זה, בגדי לבן, הוא עושה את העבודות היום של יום הכיפורים. זה נעשה בבגדי לבן. אחרי זה, את ההקרבה של אילו, האל של כהן גדול לעולה, ואל העם, האל של הציבור, אל המוספים של יום הכיפורים, של עולה, את זה הוא עושה בבגדי זהב. אחר כך, הוצאת הכף והמחתה של הקטורת מקודש הקודשים, הוא שוב פעם עושה בבגדי לבן. ואז כשהוא בא לעשות את שאר העבודות של הערב שעושים כל יום בבית המקדש, שזה הקרבה תמיד של בין הארבעים, קטורת ועוד, זה הוא עושה בבגדי זהב. רואי את הכותבת, ומניין לרחיצת ידיים ורגליים. טוב, למדנו את העניין של טבילה לפני לבישת בגדי זהב, לפני לבישת בגדי לבן ביום הכיפורים, באמת, גם לפי דעתו של רבי יהודה וגם לפי דעתו של רבי, מצאנו מקור לכל אחד מהם. אבל... מניין לנו שצריך לקדש ידיים ורגליים פעמיים על כל החלפת בגדים מבגדי זהב ללבן ולהפך. מניין שכל טבילה וטבילה צריכה שני קידושין, אז הוא לומד את זה מהפסוק, תלמוד לומר, הוא פשט ורחץ ורחץ ולבש, בעצם זה מורכב, זה שלוש מילים מתוך שני פסוקים, ששם מתואר שכשהכהן גדול פושט את בגדי הלבן, הוא צריך אחר כך לרחוץ, ואז הוא לובש את בגדי הזהב. לרחוץ, מה הכוונה לרחוץ? אז רבי יהודה למד מפה שהוא צריך לטבול. ומפה לומד שלפני לבישת בגדי זהב צריך לטבול, רבי יהודה. אבל רבי לומד מפה ש"ורחץ" הכוונה לרחוץ ידיים ורגליים, קידוש ידיים ורגליים. שצריך לטבול על זה שהוא פשט את בגדיו ורחץ, ועל זה שהוא לובש את הבגדים, הוא צריך פעם נוספת לרחוץ. שואלת הגמרא, ורחץ הכוונה לקדש ידיים ורגליים? היי, בטבילה כתיב. מתרצת הגמרא, אמנם המשמעות של הפסוק זה בטבילה, אבל אם אינו עניין לטבילה, דנפקא לי מבגדי קודש אם. אני יודע שצריך לטבול לפני שלובשים בגדי זהב, כי יש עיקש בגדי קודש אם בין בגדי לבן, לבן לבגדי זהב. אז כמו שלפני בגדי לבן צריך לטבול, כך גם לפני בגדי זהב צריך לטבול. אז בשביל מה צריך לכתוב בפסוק שלפני לבישת בגדי זהב, הכוהן גדול צריך ללבוש? זה מיותר. אז לא צריך את זה בשביל טבילה, אלא תנאי עניין לקידוש לומדים מזה, לרחוץ את כשהוא פושט את בגדיו הראשונים, אחרי שהוא פשט את בגדיו ולפני שהוא לבש את הבגדים האחרים. שואלת הגמרא, אז למה כתוב ורחץ, אם זה הכוונה ליטול ידיים, ולכתבי רחמנה בלשון קידוש, שזה יהיה כתוב בלשון כזאת שנראה שזה רחיצת ידיים ורגליים. עונה הגמרא כמשמע שמלן. החידוש של הפסוק, זה טבילה כקידוש. למה כתוב קידוש בלשון של טבילה כדי ללמד אותנו ש... שהרחיצת ידיים ורגליים והטבילה הם אותו דבר, לעניין מה? מה קידוש עדיים ורגליים צריך שיהיה במקום קדוש, כי הפסוק אומר ורחץ את בשרו במים במקום קדוש. אז אם כן, אף טבילה, גם לטבילה ביום הכיפור, ארבעת הטבילות האחרונות, צריכות להיעשות במקום קדוש. אז אם כן, לפי דעתו של רבי, יש לנו מקור לכל הדברים. גם לטבילה לפני בגדי לבן ולפני בגדי זהב, וגם על uh, קידוש עדיים ורגליים, גם כשפושטת בג... בגדים של לבן או זהב, וגם כשהוא לובש את הבגדים האחרים, אם היה לבוש בזהב, אז כשהוא לובש לבן, ואם היה לבוש בלבן, כשהוא בא ללבוש זהב. ולפי דעתו של רבי יהודה, כבר מצאנו מקור גם כן, שצריך לטבול לפני לבישת בגדי לבן ולפני לבישת בגדי זהב, אבל עדיין אין לנו מקור לזה, שצריך לקדש ידיים ורגליים. וקידוש מנהלי, רבי יהודה, קידוש מנהלי, אומרת הגמרא, נפקאלי, מידי רבי אלעזר ברבי שמעון, רבי אלעזר ברבי שמעון למד את זה כהן בא לעבוד בבית המקדש, אומרת התורה בפרשה של קיור, כתוב שם ורחצו ידיהם ורגליהם, כשהם בבואם או בגישתם למזבח לא לשרת, לפני שבאים לעשות עבודה בבית מקדש, למרות שלטבול אין חיוב מהתורה. בכל זאת, לרחוץ ידיים ורגליים יש כן חיוב. אז כל שכן, כשיש חיוב לטבול, ודאי שיש חיוב לקדש ידיים ורגליים. זה מתי שבאים אה, לעבוד בבית המקדש. אחרי זה, מאיפה נדע גם שצריך לפני ש... אה, גם, גם אחרי שהוא פשט וגם לפני שהוא לובש את הבגדים מאיפה אנחנו יודעים שצריך פעמיים לקדש עדיים ורגליים זה לומדים מההיקש הוא פשט את בגדיו אחרי זה כתוב ורחד בשרו במים אחרי זה כתוב ולבש מה שהבאנו את הפסוק שרבי יהודה לומד מזה שכשבאים ללבוש בגדי זהב צריך לפני כן לטבול אז מהפסוק הזה יש היקש גם בין הבגדי זהב בין הפשיטה של, של בגדי לבן לבין הלבישה של בגדי זהב אז רואים שגם על הפשיטה צר... אז יש היקש בין הפשיטה ללבישה אז אם למדנו מקור לזה שלפני הלבישה של הבגדים החדשים צריך לטבול, צריך לרחוץ ידיים ורגליים, אז יש, יש היקש בין הלבישה לבין הפשיטה של הבגדים הקודמים. כמו שלפני שהוא לובש את בגדיו האחר, הבאים הוא צריך לרחוץ ידיים ורגליים, ככה גם, גם כשהוא פושט את הבגדים הקודמים הוא צריך רחיצת ידיים ורגליים. זאת אומרת, במילים קצרות יותר, מכיוון שיש פס... שני פסוקים שבעצם שם מסמיכים, מקישים בין הפשיטה של הבגדים לבין הלבישה של הבגדים האחרים, ויש קל אה, וחומר ללמוד שלפני שלובשים בגדים אחרים צריך לרחוץ ידיים ורגליים, אז, אז לומדים מההיקש שכמו, שכמו בזמן של הלבישה צריך לקדש ידיים ורגליים, ככה גם בזמן שהוא פושט את הבגדים גם אז צריך קידוש ידיים ורגליים. אמר רב חיסדא, דעתו של רבי בעצם דעה חדשה. כשאנחנו מבינים ומתבוננים בדברים שלו, הוא הביא מקור לרחיצת עדיים ורגליים, גם של הבגדים שהוא היה לבוש בהם וגם הבגדים שהוא לובש אחר כך, גם על הפשיטה וגם על הלבישה. והפסוק, שבעצם זה שני פסוקים שכתוב שם הוא פשט ואחר כך כתוב ורחץ ואחר כך כתוב ולבש. אז בעצם הרחיצה היא אחרי שהוא פשט את הבגדים הקודמים ולפני שהוא לובש את הבגדים הבאים. אמרנו חיסדה, אני מבין שלפי דעתו, מתי מקדשים ידיים ורגליים כשהכהן גדול מחליף בין בגדי, בין בגדי לבן לזהב ולהפך? כשהוא לא לבוש. ממש לפני הטבילה וממש אחרי הטבילה. אז הדברים האלה של רבי, האדה רבי, בעצם זה דעה שלישית. כי בדף ל"ד עמוד ב', המשנה מביאה שכשהכהן גדול בא ללבוש את הבגדים אחרי הטבילה, אז הוא קודם לובש את הבגדים ואז הוא רוחץ את עדיו ואת רגליו. ובזה מסכימים גם רבי מאיר וגם רבנן. אבל לעניין שהוא פושט את בגדיו לפני הטבילה, מתי אז הוא רוחץ את עדיו ואת רגליו? לפי דעת רבי מאיר, הוא קודם פושט את בגדיו, ואז הוא רוחץ ידיו ורגליו. לפי דעת חכמים, הוא קודם רוחץ ידיו ורגליו, ואז הוא פושט את בגדיו. זאת אומרת שלפי דעת חכמים, הרחיצת ידיים ורגליים, היא תמיד שהוא לבוש, לפני שהוא פושט את בגדיו, ואחרי שהוא לובש את בגדיו האחרים. הדברים של רבי זה בעצם דעה שלישית. מפקא מדי רבי מאיר, הוא מפקא מדי רבנן. הוא, יוצ... הוא לא... לא כמו רבי מאיר ולא כמו רבנן. מפקא מדי רבנן הוא לא כמו דעת רבנן. הוא הפוך מדעתם. כי לפי דעת רבנן, גם כשהוא פושט את בגדיו הכוהן גדול, וגם כשהוא לובש את בגדיו הכוהן גדול, הקידוש ידיים ורגליים זה תמיד כשהוא לבוש. דילא רבנן אמרי, כשהוא לבוש מקדש, ול... ורבי אי הוא אמר, כשהוא פושט מקדש. רבי סובר ששתי הקידושים ידיים ורגליים זה כשהוא לא לבוש הכוהן גדול. ומצד שני גם מפקא מדי מאיר, דעתו של רבי חלוקה גם על רבי מאיר. כי אמנם הוא מסכים עם רבי מאיר לעניין הקידוש ידיים ורגליים, שלפני הטבילה שהוא פושט את בגדיו קודם, ואז הוא, הוא מקדש ידיו ורגליו. אבל דאילו רבי מאיר אמר לעניין אך קידוש בתרא, לעניין הפעם השנייה שמקדש ידיו ורגליו, כשהוא בא ללבוש, הוא קודם לובש את בגדיו כשהוא לבוש, ורק אחר כך מקדש קידוש ידיים ורגליים. ויהיו רבי אומר, אמר, שגם בזמן פשיטה וגם בזמן לבישה, הקידוש ידיים ורגליים זה כשהוא לא לבוש, כשהוא פושט, אז הוא מקדש. אז זאת אומרת, לפי דעתו של רב חיסדא, יש שלוש דעות בין התנאים, מתי מקדשים ידיים ורגליים. לפי דעתו של רבי, תמיד כשהוא לא לבוש, הוא מקדש. לפני הטבילה ואחרי הטבילה. אחרי שהוא פשט את בגדיו, לפני שהוא לובש את הבגדים האחרים. לפי דעת רבנן, כשהוא לבוש, לפני שהוא פושט את בגדיו, ואחרי שהוא לבש את בגדיו האחרים. רבי מאיר זה דעה באמצע. לעניין אחרי הטבילה, לפני שהוא לובש את הבגדים האחרים, הוא קודם לובש את הבגדים האחרים, ואחר כך רוחץ ידיים ורגליים. ולעניין הפשיטה שהוא פשט את בגדיו לפני הטבילה, הוא קודם פשט את בגדיו, רק אחר כך מקדש ידיים ורגליים. לעומת זאת, אמר רבך רב יעקב, אני מבין אחרת בדעתו של רבי. הכל מודיעים, רבי גם מסכים עם רבנן ורבי מאיר לעניין קידוש ידיים ורגליים לפני שהוא לובש, בזמן שהוא לובש את הבגדים האחרים, לא לפני אלא בזמן שהוא לובש את הבגדים האחרים, אחרי הטבילה. בקידוש שני, שקודם הוא לובש את הבגדים החדשים ורק אחר כך מגדש ידיו ורגליו. וזה גם רבנן, גם רבי מאיר וגם רבי מודים. הייתה, מה איתה? מה דאמר קרא לעניין רחיצת ידיים ורגליים של כל השנה שהכהנים רוחצים ידיהם ורגליהם הפסוק אומר או בגישתם אל המזבח אז רוחצים ידיהם ורגליהם זאת אומרת שאחרי קידוש ידיים ורגליים לא חסר להם לעשות שום דבר הם מיד יכולים לעבוד ולגשת אל המזבח מי שאינו מחוסר אל הגישה יצא זה אם הוא עדיין לא לבש את בגדי כהונה הוא לא יכול מיד אחרי רחיצת ידיים ורגליים לגשת למזבח כי הוא מחוסר לבישה ורק אחרי זה הוא יכול לעשות את הגישה אם כן לפי דעתו של יעקב רבי לא חולק על רבים מאיר ורבנן. כמו מי מביניהם הוא בדיוק סובר, זה לא ברור. אבל הוא גם מסכים עם דעתם שלעניין קידוש ידיים ורגליים, של אחרי הטבילה, של הלבישה, הוא קודם לובש את בגדיו, ורק אחר כך הוא מקדש ידיים ורגליים. אמר לרב אחא בריידר רבא לרב אשי, רב חיסדא ורב אחא, שתי הדעות, שתי אלה שחולקים בדעתו של רבי, לא יכולים לסבור אחד את הדברים של השני. לא יכול להיות שהם מסכימים. לא רב חיסדא היית, היית לידי רב אחא, ולא רב אחא היית לידי רב חיסדא. למה? כי הרי רב חיסדא אומר שלפי דעתו של רבי, כשהכהן לבוש, אז הוא מקדש ידיים ורגליים. לפני שהוא פושט את בגדיו, ואחרי שהוא לבש את בגדיו האחרים. ולעומת זאת רב אחא אומר, שאחרי שהוא לבש את בגדיו האחרים, אז הוא מקדש ידיו ורגליו. אז אם כן, אם, אם תרצה לומר שהם סוברים אחד את הדברים של השני, לרבי אבל ל-15 קידושין. היה יוצא שלפי דעתו של רבי, בשביל החמש טבילות צריך לרחוץ עדיין על 15 פעמים. למה? חמישה פעמים לפני הרחיצה הראשונה, אחרי שהוא פשט את בגדיו. עוד חמישה פעמים, אחרי שהוא רחץ, לפני שהוא לובש. ועוד חמישה פעמים, חמש פעמים, אחרי שהוא לבש את בגדיו. וזה לא ייתכן, כי הרי יש לנו הלכה למשה מסיני, שרק עשר פעמים מקדשים ידיים ורגליים. בשנה למדנו שאחרי שהכהן גדול, רחץ ידיו ורגליו, טבל, הוא בא להתחיל את העבודה ביום הכיפורים. מה העבודה הראשונה? קורבן תמיד. הביאו לו, לכהן גדול, את הקורבן תמיד. דבר ראשון, הוא שוחט את הקורבן. קרצו וכולי. שואלת הגמרא, מה קרצו? מה זה המילה הזאת? אמר אולה, לישנא דקטלה הוא, זה לשון של הריגה, דהיינו הוא שוחט את הקורבן תמיד. אמר רב נחמן בר יצחק, מה יקרא? איפה יש לנו פסוק בנביא שקרצו זה, שחית, זה הריגה? שנאמר, הנביא ירמיהו מתנבא על העם המצרי, שהבבליים הרשעים עתידים לכבוש אותם. למרות שעגלה יפהפייה מצרים, היא הייתה מלכות מאוד מאוד טובה בזמנו של ירמיהו הנביא. קרץ מצפון בא לה, יבואו יבוא הבבלים מצפון ויקרצו אותם. מה זה הכוונה? מה הם משמע? כמתרגם רב יוסף, מה זה עגלה יפהפייה מצרים? מלכה יאי אב המצרים. מלכות נאה הייתה המלכות המצרית בזמנו של ירמיהו הנביא. ומה זה ההמשך של הפסוק? קרץ מצפון, בא, בא. הממין קתולין, קתולין הכוונה רוצחים, קרץ זה הכוונה קתולין, רוצחים, מציפונה ייתונה לה, מצפון יבואו להרוג אותם. אז אם כן, קרצו הכוונה שחתו לקורבן התמיד. מיד אחרי השחיטה, הכוהן גדול היה מקבל את הדם. דרך כלל היו עושים את זה שני כהנים. כהן אחד שוחט, כהן אחד מקבל את הדם. כאן הכהן גדול היה צריך לעשות את כל העבודות המעכבות, אז הוא היה צריך גם לשחוט וגם לקבל את הדם, אז לכן הוא לא היה יכול לשחוט את כל השחיטה עד שהוא לגמרי מוריד את הראש של הקורבן, אלא הוא התחיל את השחיטה וכהן אחר היה ממשיך וחותך את הראש לגמרי. אבל כמה הכהן גדול היה חייב לשחוט? קרצו בכמה? אמר אולה, ברוב שניים, רוב הקנה והוושט, הצינור של הנשימה ושל האוכל. וכן אמר רבי יוחנן ברוב שניים ואף ריש לקיש, יש הוכחה שהוא סבר ברוב שניים, איך אנחנו רואים את זה מדבריו של ריש לקיש, דאמר ריש לקיש. וכי מאחר שבמסכת חולין שנינו, רובו של אחד כמו, שכשצריכים לשחוט סימן, די את הקנה או את הוושט, אם שחטו את הרוב זה כבר נקרא ששחטו את כולו. למה שנינו בסוף של אותה משנה, שבעוף שמספיק לשחוט סימן אחד, אז מספיק גם לשחוט רוב של סימן אחד בעוף. ובבהמה שצריך לשחוט שני סימנים, אז מספיק שהוא שוחט רוב שניים בבהמה, השחיטה תהיה כשרה. הרי כבר אמרת שרובו כמוהו, אז מה צריך לפרט? אלא, הפירוט הוא שלא תחשוב שרק לעניין שחיטה של בהמה הרגילה של חולין, או של עוף של חולין, מספיק רוב. ולעניין קורבן צריך לשחוט את כולו. אלא, כפי ששנינו במשנה שלנו לעניין קורבנות, הביאו לו את התמיד לכהן גדול. קרצו הוא שחט את הקורבן תמיד ומרק אחר שחיטה על ידו. בא כהן אחר והמשיך את השחיטה לגמרי והוריד את כל הראש של הקורבן תמיד. והכהן גדול קיבל את הדם וזרקו. הייתי יכול לחשוב, יכול לא מרק יהיה פסול. הייתי חושב שאם לא יבוא כהן אחר וימשיך את השחיטה, הקורבן הזה יהיה פסול. אז לכן כתוב, ו ואז תשאל, רגע, הרי מספיק לשחוט רוב סימנים? התשובה היא, זה רק לעניין חולין, אבל אולי לעניין קורבנות צריך לשחוט את כולו. לכן כתוב בהמשך, שגם לעניין קורבנות, מספיק לשחוט רוב הסימנים, זה כבר נקרא שחיטה כשרה. שואל את הגמרא, מה בכלל היה הצד לומר, שיכול, לא מרעה, כי יהיה פסול? מה, היה לך בכלל כזה צד לחשוב, ש... אם לא הגיע כהן אחר, אחרי שהכהן גדול עשה את השחיטה, את תחילת השחיטה, לא בא כהן אחר והמש... והשלים את השחיטה, אז הקורבן הזה יהיה פסול? הרי יש לנו כלל, אם כן אב לי עבודה באחר, יש לנו כלל שאת כל העבודות של יום הכיפורים רק הכהן גדול היה צריך לעשות, עבודות שמעכבות. ואם זה מעכב לשחוט לגמרי את הקורבן תמיד, גם את המירוק אז אם כן הכהן גדול היה צריך לעשות את זה. לא אפשר לתת למישהו אחר להשלים את זה. ומזה שאתה רואה שמישהו אחר משלים, כבר אתה רואה... שאם לא מרק, זה לא פסול. וטניא, כל עבודות יום הכיפורים אינן כשרות אלא בכהן גדול, בוא. את הגמרא אחיקה אמר. זה ברור שאם הכהן גדול לא חייב לעשות את המירוק של השחיטה, שהמירוק הזה מהתורה לא מעכב. אבל יכול יהיה, אם לא עשו מירוק של הורדת כל הראש, זה יהיה פסול לפחות מדי רבנן? למה? שמכיוון שאנחנו צריכים לקבל את כל אדם בשביל עיקר הכפרה זה אדם אז לכן אולי תקנו חכמים שיורידו את כל הראש כדי שיוכלו לקבל טוב את כל הדם של הקורבן, בשביל לזרוק את זה לגבי המזבח. לכך שנינו שמספיק בעוף לשחוט רוב סימן אחד בעוף, ובבהמה מספיק לשחוט רוב שניים בבהמה. בכל אופן, את כל הדברים האלה אמר יש לקיש, והוא אומר, שלעניין קורבן, אנחנו גם אומרים שמספיק שהוא שוחט רוב. אז רואים מפה שרוב שניים זה מספיק, אה, שהכהן גודל שוחט רוב שני הסימנים, הוא לא צריך לשחוט את כל הסימנים. שואלת הגמרא, וכי מאחר דף אפילו פסולא מדרבנן לקה, אחרי שאתה עכשיו אומר שמעיקר הדין בשחיטת קורבן מספיק רק לשחוט את רוב שני הסימנים, רוב הקנה ורוב הוושט, ולא צריך לשחוט את, את כולו, אפילו לא מדרבנן, הרי מציאות שכן היו מורידים את כל הראש של הקורבן. למה לי? למרק. למה היו צריכים באמת, בזמן השחיטה, להוריד את כל הראש? עונה הגמרא, זה מצווה. מצווה למרק, למה? כי כשמורדים את כל הראש, הרי יוצא כל, כל, כל אדם הרבה יותר מהקורבן. והרי עיקר ה, ה, הריצוי של הקורבן זה בזריקת הדם. לכן יש מצווה לקבל כמה שיותר דם ולזרוק על גבי המזבח כדי שהקורבן ירצה בצורה יותר מהודרת. ועד כאן דף ל"ב.